שלום אנשים יקרים, אנחנו מאות תלמידים מבתי הספר הכפר הירוק ותל מיילין לקחנו חלק במיזם תרבותי שנקרא תלמידים שרים ומספרים את הסיפור המופלא של העם היהודי היושב בציון ובעולם כולו. מדינתנו משולה בעינינו לעפיפון השט בשמיים האינסופיים שהם הכפר הגלובלי הגדול וממנו נמתח חוט שהוא תרבותנו אשר הנוער שאמור להיות המדינה של מחר צריך להחזיק בו בכל כוחו. אולם החוט הזה, חוט תרבותנו, נמצא בסכנה אמיתית של התנתקות. אנא, צפו במצגת ובסופה נאמר לכם איך להוציא את המיזם הזה מן הכוח אל הפועל. כל עוד הנוער לנו במולדת, קום יקום חזון עם ישראל. גם נוגע אלינו השורה הזאת בשיר, ולכל הנוער שבעצם במדינת ישראל, וזה חשוב מאוד שנדע בגלל זה את השירים האלה. שבאו אלינו ולימדו אותנו אותם, זה פעם ראשונה שבאמת שמענו אותם וחשבנו עליהם, וגם זה השירים שבעצם הקימו את המדינה, ואני חושבת שזה חשוב מאוד שנדע ולהכיר אותם. אני גם חושבת שהנוער של היום צריך לשיר יותר שירים כאלה. אני נורא התחברתי לנושאים של השירים. אני אישית, זה אומר לי שמחה ושיש לנו כאילו תקווה וזה אנחנו כאילו אלה שנחליט על העתיד. קום יקום חזון עם ישראל. היה נורא כיף וזה נתן תחושה נורא של עוצמה כי זה היה כל כך הרבה ילדים שרים אותו שיר. אני חושבת שהשירים האלה באמת מאוד מאוד חשוב להגיד אותם, זה כאילו כל הזמן לחזור עליהם כי זה בעצם המורשת שלנו, זה מה שיש לנו. אני חושב שיש חשיבות שנשאיר את השירים האלה, כי אם לא אז כזה נאבד את השורשים שלנו. אני חושב שזה מאוד חשוב לשמור על הכבוד של כל האנשים שהקימו את המדינה שלנו בכך שנשאיר ונזכור אותם. זה מאוד מרגש שיש קבוצה גדולה של אנשים שכולם שרים את אותם שירים. היה ממש כיף וממש נהנינו. היה מאוד מרגש לשיר ביחד כולם. זה היה כזה אחר, כי אנחנו לא שרנו מדונה או איזה ריאנה, שרנו שירים מפעם, וזה קצת יותר חשוב לדעתי. השירה בקבוצה היא מאוד חזקה, זה הרבה יותר עוצמתי ונוגע ללב. תחושת שייכות, שזה דבר לדעתי שאין באף ארץ אחרת ואין במקום אחר, כי ארץ ישראל, באנו מהגולה, יש לנו עבר ויש לנו שייכות שהיא נורא מיוחדת, שזה היהדות. וואו, אין מילים לתאר את זה. מצעדינו עוד יראים אנחנו פה, שזה אומר שאנחנו נהיה פה ולא משנה מה, אף אחד לא יעצור אותנו. זה שירים שעוברים מפה לאוזן, ואם לא, אז מי יודע מה יקרה, מי יודע מי יזכור, או מי יודע מי הכל. החוויה שעברנו פה היום זה באמת חוויה חד פעמית. זה באמת השירים שעליהם המולדת שלנו מתבססת. נגיד כמו השיר בפרטיזנים שאומרים כמו סיסמה יהיה השיר מדור לדור.
אז הנה, זה הגיע לדור שלנו, ואנחנו באמת נהנים לשיר את השיר הזה. זה היה ממש כיף. באמת? כן, זה כיף לשיר שירים. כמו סיסמה יהיה השיר מדור לדור, זה כאילו עובר מאחד לאחד, מייחד את כולנו, גם את הזקנים וגם אותנו. השירים האלה חשובים לנו בעצם עכשיו גם בעיקר כשהעם שלנו מפולג, אז זה מה שמחזיר אותנו להיות מאוחדים, להיות ביחד. אני מתאחד עם האנשים שהיו פה בהתחלה, בעצם עם אלו שנתנו לנו לחיות במקום הנפלא הזה. בכל מקום אחר זה אנגלית ושפות אחרות, ורק אצלנו זה עברית ושלנו. הדור של ההורים שלנו לא לימד אותנו, ואנחנו בגלל זה לא יודעים. אנחנו לא יודעים. ואם ילמדו אותנו, אנחנו נוכל ללמד, אבל לא לימדו אותנו. אנו, הנוער של היום, המדינה של המחר, פונים אליכם בכל לשון של בקשה. סעו איתנו ביחד באחריות הגדולה להמשך קיומם של מדינתנו ושל העם היהודי. וכפי שלמדנו לא מכבר, עמנו איבד פעמיים את ביתו בשל הפקרת תרבותו. הזנחת התרבות היא הזנחת ההווה וחיסול עתידנו. כל נער שני אינו רואה את עתידו בארץ. אנחנו רוצים שתעמידו לרשותנו את האמצעים הדרושים למימוש המיזם התרבותי הכל כך חשוב הזה. הכסף הדרוש יינתן לטובי היוצרים שיכתבו את סיפורו של העשור הראשון שבו באו יהודים מכל קצוות העולם, דוברי שפות שונות, חידשו את שפתם העתיקה ויצרו מדינה כנגד כל הסיכויים. כל בית ספר בישראל יוכל להעלות את המחזה הזה בסוף שנת הלימודים הבאה. בסופה של שנת חזרות חווייתית נפלאה שבה הלחנים והשירים יעדדו בין כותלי בית הספר, כל בית ישראל יראה את ההצגה. כך כל תושבי המדינה ואנחנו הנוער נדע שיש לנו כאן בית, שפה נהדרת עם שירים יפים, מלאי משמעות, המבטאים שייכות ומסירות, שותפות גורל, נתינה, תרומה והקרבה, שאין עוד מקום בעולם כמו ארצנו ושמפה אין לנו לאן ללכת. וכך תיתנו משמעות לביטויים והגדת לבנך ושתלתם ניגונים בי אמי ואבי. זה מאוד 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 שונה מהחוויה הלימודית הרגילה שלנו. אף פעם לא עברנו דבר כזה. מאוד נהנינו, הייתה ממש חוויה חדשה בשבילנו לשיר את כל השירים האלה שאנחנו לא שרים בדרך כלל. ממש חוויה של פעם בחיים.